אגה, איזה חולה סרטן אתה, אגה? זה מה שאתה מבסוט. אגה, איזה חולה סרטן. הלוואי, הלוואי, נראה לי כך מזילוק אחרי הנרבים שלו. תמי את הפה, מטומטמת. תסתמי את הפה שלה. תסתמי את הפה שלה. באמת, אתה תסתם את הפה שלך, אתה לא תדבר לאף אחד ככה. תרוסתי. תרוסתי, מה אתה עושה, אה? תרוסתי. אוקיי, אני מבוח. אפילו שופי לא נובח ככה, היה כלבלב. טוב, עכשיו קריספי שופי. בוא, בורד לקפיצוץ. אשכרה כף פיצוץ. אמרת את זה אני? אמרת את זה אני. עוד שנייה תהיה מהבנות שאומרות אני מת. אני לא יכול להגיד כף עד פיצוץ, היא מטומטם. לא, מה צריך פה? פיצוץ, אתה אומר, אה, שלושה, לא שלוש, כף פיצוץ. שומע, אחי, זה שלושה. הנה. זה עונה שלי.